שנאת חינם. שנאת חינם. כן, שנאת חינם, אבל בשביל מה אני מדברת? יש לנו כאן את ג'קי. הוא יספר לנו סיפור שמתקשר לזה. כן, אני אספר לכם את הסיפור על קמצא ובר קמצא, מכירים? כן. וגם אם אתם מכירים, אז שום אסון לא יקרה. הסיפור שלנו הוא על יהודי עשיר מאוד, שחי בתקופה שבית המקדש עוד היה קיים. אותו עשיר, היו לו שני אנשים שאחד מהם הוא אהב, את השני הוא שנא. את קמצא הוא אהב, ואת בר קמצא הוא שנא. עכשיו, אותו עשיר החליט יום אחד לעשות מסיבה. לא סתם מסיבה, מסיבה. אז הוא קנה כיבוד ושתייה וקישוטים ומתנות, ושלח את המשרת שלו לעבור בין כל אנשי העיר ולהזמין את החברים שהיו ברשימה אל המסיבה הזו. ואתם יודעים, זה היה מסיבה של החברה הגבוהה, מי שלא שם לא קיים, אז עובר המשרת עם הרשימה מבית לבית ומחפש את הכתובות, מחפש את השמות, והנה, כשהוא הגיע לשם של קמצא, הוא פתאום רואה שלט על דלת, בר קמצא, התבלבל ודפק על הדלת הלא נכונה. הזמין את בר קמצא, שאותו העשיר שלנו שונא, למסיבה. והנה המסיבה מתקיימת, וכולם מגיעים לשם, ואתם יודעים, התרגשויות וכיבודים ושמחה גדולה, ובר קמצא מגיע, כולו נרגש למסיבה, כי הוא אומר, בוא'נה, השיר הזה החליט להתפייס איתי, ובתור מחווה שרצון טוב, הזמין אותי למסיבה. הגיע עם מתנה גדולה ועם מצב רוח טוב, התיישב שם ואכל. בזמן שהוא אוכל, והשיר שלנו עובר ואומר לכולם, אהלן ומה שלומך, הוא פתאום רואה את צנו נפשו, בר קמצא יושב ואוכל, אחד מהחבר'ה. הוא ניגש אל בר קמצא ואמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אתה הזמנת אותי. הוא אמר לו, לא, אותך אני לא הזמנתי. נתתי רשימה למשרת, ואני זוכר את הרשימה הזו בעל פה, והשם שלך, תאמין לי, לא מופיע ברשימה. בר קמצא, הוא אמר לו, תשמע, באמת, הזמינו אותי. הוא אמר לו, עכשיו, קום, צא החוצה מהמסיבה שלי. בר קמצא התחנן, תעשה לי טובה, אל תעשה לי בושות לפני כולם, יש פה אנשים שמכירים אותי, לפחות תחכה עד שהמסיבה תיגמר. אני אתן לך את הכסף שאתה שילמת על האוכל שלי, בסדר? מה אתה רוצה יותר מזה? רק אל תעשה לי את הבושות האלה. אבל העשיר לא ויתר לו. עכשיו הוא אומר לו, קח את הרגליים שלך וצא מהמסיבה שלי. ואתה יודע מה? לא רק את האוכל שלי אני אשלם לך. חצי מהעלות של המסיבה הזו אני אשלם מכיסי, רק בבקשה, בלי בושות. העשיר לא רצה לשמוע כלום. שמעת את מה שאני אומר לך? לך מפה כבר. בר קמצא המשיך ואמר לו, את כל המסיבה מהכיס שלי אני אשלם, רק תעשה לי טובה, שמור על הכבוד שלי. העשיר לא רצה לשמוע וזרק אותו בבושת פנים מהמסיבה. בדרך החוצה, בר קמצא, אתם יודעים, הראש שלו מלא בהרהורים מאוד מאוד קשים. הוא אומר, מילא העשיר ששנא אותי, אבל כל כך הרבה אנשים היו שם שאין להם דבר נגדי, ואף אחד מהם לא התערב, ואף אחד מהם לא נקף אצבע. איזה מין צורה זו. ומאז החליט בר קמצא שהוא עם היהודים אין לו כל כך הרבה מה לעשות, והאגדה מספרת שהוא ניגש לארמון של קיסר רומי, ומסר לו כל מיני סודות, ומאז בעצם התחילו השרשראות של הפרעות והאירועים הקשים שהובילו בסופו של דבר לחורבן. תגידו אתם, מה לכם גורם לשנוא מישהו? אתם רוצים לעשות לו? לא תמיד חייבת להיות סיבה למה שונאים אותו, לפעמים זה דברים למשל, מישהו חדש, זה מרגישים פחד ממשהו חדש, מנהגים חדשים, זה ולפעמים אוטומטית נוצרים רגשי שנאה, או גם הרגשה מחולשה, פוחדים, רגע, אולי הוא יותר טוב מאיתנו, אולי פתאום הוא יהיה מלך הכיתה ואותי לא יאהבו וזה, וזה יוצר רגשי שנאה בלי להכיר אותו בכלל. בטח. תגידו לי, אתה חושב שעדיין יש דבר כזה עדות? זאת אומרת, דבר שמשפיע עלינו היום? איך? רואים מישהו שהוא שונה ממך במנהגים, לא יודע, מראה, דת. אתה רואה, אני מדברת על עדות בתוך החברה הישראלית, בתוך החברה הישראלית היהודית למעשה. כן, וזה מאוד בולט. זה מאוד בולט? מה, אצלכם עדיין מכנים כינויים כאלה לעדות ושרים שירים כאלה ובדיחות כאלה על אנשים בגלל שהם... כך זה היה אצלנו פשוט. זהו. לא הרבה, כלומר, אני לא יודע איך זה יהיה אצלכם, אבל... שלא תדע. יש עדיין. אם אני מעמידה, נגיד, קבוצה שלמה של אנשים, את יכולה לדעת מי פחות או יותר מאיזה עדה? לא, אבל יש הרבה אם הם מראים את זה, אז כאילו אפשר לדעת. איך אנשים מראים את זה? איך זה מתבטא אצל האנשים? יש מנהגים מיוחדים, דוגמה, יש נגיד מארץ ישראל דתיים. דתיים זה לא יודע, דתיים יש דתיים ויש חילונים. עדות זה נגיד... אבל הם כאילו מאפיינים את ארץ ישראל.
כלומר, באמריקה למשל... יש המון מאפיינים, אנחנו כולנו יודעים שיש המון מאפיינים. עכשיו אנחנו כרגע מתמודדים קצת בעניין הזה של לידות. למשל, אני מכירה המון בדיחות על לידות, אתם מכירים? כן. כן? לא מכירה בדיחות? מישהו יכול לספר לה איזה בדיחה אחת ככה לדוגמה? משהו? זה שלי יוסי יש אומנים, אחת על פרסים, מרוקאים, יש המון בדיחות. המון, טוב, לא משנה, אני אספר לך אחרי התוכנית, תזכירי לי, בסדר? בכל אופן, אני יודעת שאצלנו למשל, שהיו מספרים על בדיחה על איזה עדה, אם היו מספרים את זה לילד שזה העדה שלו, הוא היה נורא מתעצבן. זה ככה קורה גם היום? לא, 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 הם מקבלים את זה בחוש הומור. כן? גם אצלכם זה ככה? סיפרו לך פעם בדיחה שהייתה על חשבון העדה שלך במקרה? לא, כאילו, בחברה שלנו, אני, ילדים כמוני, הם הנורמה. כלומר, מה זה ילדים כמוך? מה זה נורמה? כן, אני הגזמתי בתיאור הזה, אבל כלומר, אנחנו מספרים בדיחות, כאילו, בארץ ישראל, אז ילדים כמונו שנולדו בארץ, כן, הם אלה שמספרים את הבדיחות האלה בדרך כלל, כלומר, נכון. הם איפה שזה מתחיל. תגיד, אבל מה